שאלת אותי מה מפצ'קבילים שזרקו ברחובות. זה בדיוק ההפך מהחיות, זה יותר גרוע מהחיות. החיות עושות הכל על פי מידה, על פי שליחות. אבל אלה שזורקים פצ'קבילים ברחובות כנגד אנשים, זה נאמר עליהם פסוק מפורש, ארור מכר רעהו בסתר וענו כל העם אמן. זה כללו אותם כל בני ישראל, 600 אלף איש, משה ואהרון והכהנים, במעמד השכינה, כללו את מי שזורק פשקבילים, ארור מכר רעהו בסתר וענו כל העם אמן. אתה יודע מה זה ארור כזה? זאת אומרת, זה דבר איום ונורא, מה שאנשים עושים, אבל זה רק גיהנום בשבילהם. זה לא פוגע במי שהם מוציאים נגדו פשקבילים. הרב שח הוציאו נגדו פשקבילים, הרבה פשקבילים. כל אחד שלו מצא חן בעיניו מה שהרב שח מחליט, כן? זכר צדיק וברכה. אז הוציא פשקביל, מה הבעיה? אלה שזה הם אנשים ארורים, הרי התורה אומרת שהם ארורים. אז ארורים יכולים להוציא נגד גדולי ישראל פצ'קבילים. אז הוציאו נגדו פצ'קבילים בכל מיני עניינים. מה הוא היה עושה? שומר אותם במגירה. בציבה שכשיקברו אותו, יאספו את כולם בסקית וישימו אותם לידו. זה מראה שהוא עשה את מה שצריך לעשות, והיו כמה ארורים שיצאו כנגדו. זה התעודה של הכניסה הכי טובה לגן עדן. למה? כי מי שעושה, יוצאים נגדו. מי שלא עושה, אף פעם לא יוצאים נגדו. אחד מגדולי ישראל בירושלים, שהיה קנאי לשם יתברך במלחמותיו, תמיד היו כותבים עליו בעיתונות נגדו ומשמיצים אותו והכל. כל יום שהוא לא יראה כתבות נגדו, היה אומר, לא עבדתי את השם כראוי היום. אם לא יוצאים נגדי כל יום, סימן שאני לא עובד השם. אבל יש אנשים שהם חיים חיי פשרה. הם לא נלחמים על האמת. לא אכפת להם, רוצים לחיות בטוב עם כולם. אז הם לא עוברים את האמת בכל מקום. עושים חשבונות, לא כדאי, יוציאו עליי פצ'קבי. אבל אלה שהם אמיתיים, לא מעניין אותם בכלל מה יוציאו. ועד רבה, זה התעודות כניסה לגן עדן. איי, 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 איי. פשקביל. מה היה כתוב בפשקביל? אתם ראיתם? היה כתוב שיש אתר אינטרנט לארגון שופר. שמעתם? איזה עוון גדול זה. אתר אינטרנט לארגון שופר, להציל, להציל אנשים. בשביל שאנשים יחזרו בתשובה. אלפים ורבבות חוזרים בתשובה דרך האינטרנט. זה עוון. אצל מי? אלה שהם ארורים. אלה שמקים בסתר את רעהו. למה? אספר לכם סיפור. יש בן אדם, מה זה מה זה? לכולם יש, למודיע יש, ליתד יש, לכולם יש, מה זה? כל מה שמשמש לדבר שהוא חיובי, אם עיתונים מחזיקים, כל שכן דברי תורה, לא? אז לדוגמה, כן, אדם אוכל, נכנס, רואה, אדם שאוכל ב-AM, PM, בחברה הזאת של דודי וייסמן, שיש לו את שפע שוק, אחד לדוגמה ששם יש שם טרפות ויש שם סרטנים וכל מיני דברים כאלה, ואדם כזה, אדם פתוח בשבת, כן, ואדם כזה נכנס לתוך חנות כזאת שאחד הולך לקנות עכשיו סרטנים או לאכול בשר חזיר, ונכנס בן אדם כזה ובשקט ככה נכנס עם 5 קילו בשר בהשגחה מהודרת כמו שצריך, ואומר לאחד, אם אתה לא קונה את הבשר הזה, הטרף, אני אביא לך 5 קילו בשר כשר. אתה רוצה? הוא אומר, כן, למה? למה אתה נותן לי 5 קילו? אם טרף אני אוכל כשר, בטח אני אוכל. ואם זה למהדרין, למה לא? ואם זה בחינם, עוד יותר טוב. אני מוכן. זה שנכנס ל-AMPM, כן? שזה הרשת של שפע שוק. אם הוא נכנס לזה בפנים ולקח ונתן למישהו, הוא עשה מצווה או עשה עבירה? עשה מצווה, הציל את האום מטרף. אם אחד פתח אתר אינטרנט עם דברי תורה, שבמקום שהוא שעתיים יהיה במקום מתונף, יהיה שעתיים במקום של דברי תורה, ויחזור בתשובה, עשה דבר טוב או לא?
אז איך מוצאים על זה פשקביל? ארורים האנשים האלה. ארורים. זה כמו לומר, זה כמו לומר, זה כמו לומר שצריך לסגור את מעייני הישועה. למה צריך לסגור את מעייני הישועה? כי יש שם רופאים שהם בודקים נשים. בתוך כדי בדיקה הם לפעמים נוגעים גם באישה, כי הם צריכים לבדוק. אז צריך לסגור את מעייני הישועה. מה זה? מה זה? בבני ברק, בלב בני ברק, נוגעים בנשים? מה זה הדבר הזה? אבל זה רופא שעוסק במלאכתו, וזה מותר על פי הלכה. במידה הראויה מה שמותר, הוא עושה מלאכתו. מה זה? זה נקרא שעושה עבירה? אם מישהו חלילה יתבונן אפילו באצבע הקטנה של אישה על מנת להענות, זה עבירה איומה ונוראה. אבל נוגע בדרך שמותר על פי ההלכה, עוסק במלאכתו, אפשר להוציא עליו פשקביל? ארורים האנשים האלה. זאת אומרת, אנשים איבדו את הצפון, צריכים ללמוד מהג'ונגל. החיות יותר נורמליות מהם. איי, איי, איי. בירושלים יצא פשקביל גם כן. למה, למה, למה אנחנו עושים קו חלק שופר ניוזטל? יש שופר ניוזטל. למה אנחנו עושים קו חלק למהדרין? הרי יש סלולר כשר. למה אנחנו יותר טוב, אנחנו חלק? אז יוצאים בפשקבילים. שהרבנים אמרו שאסור להחזיק סלולר שהוא לא כשר. נו. אז נשאל את השאלה. לצלצל ללא כשר מותר? יש חסימה בסלולר הכשר לטלפן לטלפון לא כשר? אין חסימה כזאת. יש רבנים שאמרו שאסור? לא. אפשר את הקו תוכן שלנו של הדברי תורה לשים בקומה כשרה? לא. למה? כי הוועדה לענייני תקשורת אסרה. אז אנחנו עם דברי תורה לא יכולים לשים בקומה כשרה, כי הוועדה אסרה דברי תורה. זה תוכן, ואין לחלק בין תוכן לתוכן. אז אי אפשר לשים בקומה כשרה. אז מה הטענה? להחזיק בזק בבית מותר? בזק זה לא כשר. אז איך מחזיקים בזק בבית? אז מה הארורים האלה עושים? מכים בסתר בגלל סיבות אחרות בכלל. אבל הציבור רואה פצ'קבינים, ולפעמים מתרשם, לפעמים לא. הרוב מלגלגים. אבל חלק כן. אז זאת אומרת, אין פה דברים של אמת. פנינו לוועדה, הוועדה ישרה? לא. תנו לנו לשים? לא. זה תוכן. איי, אבל לחברות הסלולר עצמם יש קו תוכן בפנים, ושם שומעים רשת בית. אז מה זה? זה מותר? בגלל שהם חברת הסלולר עצמה? בקשר. כן, הרב יחיאל מויאל נתן לי מספר טלפון, דרך פלאפון. חייקתי למספר, הוא אומר, תשמע, יש פה שירים של חרדים, כאילו תחרות מצעד כזה של פזמונים. הוא אומר, הקש אחד, אתה שומע, דרג את, את השיר. אחרי זה כתוב, אחר כך תלחץ מספר כך וכך, רשת ב'. אתה לוחץ ואתה שומע רשת ב', זה של חילונים. בשביל זה עשו סלולר כשר? מה, כשר? איזה שיר אתה רוצה בינתיים? לא רק שיר, רשת ב'. בקשר. אז אנחנו, זה טלפון חלק, מה לא טוב? שאני אסביר לך. אתה מחזיק כשר, והוא מחזיק כשר. אתם יכולים לדבר לשון הרע? יכולים. אתם יכולים לדבר נבלות הפה? יכולים. בטלפון החלק שלנו אי אפשר לדבר. אתה יכול לדבר עם עצמך. אתה יכול רק לשמוע דברי תורה. יש יותר חלק מזה. אבל זה מפריע כנראה, כי זה חלק. והארורים האלה מוציאים להם פצ'קבילים, אתה מבין? מטעים את הציבור. במקום שיוסיפו קדושה ויגידו, אדרבה, צלצלו, תימנעו. למה? זה דברי תורה. חס ושלום, אסור לשמוע דברי תורה. מהג'ונגל הם צריכים ללמוד, מהג'ונגל. מהג'ונגל.